באים מקץ, שנתיים ימים. אומר רבי מאיר מפרמיש לנו, אומר, מה זה שנתיים ימים? צריך להגיד, באים מקץ ימים שנתיים. אלא הוא אומר, באים מקץ זה לעתיד לבוא. שהאדם בעולם הבא יגיע למעלה, כמו שהיום יש את הלוויה הגדולה של הרב אהרון יולה לב שטיימן, שיהיה השיעור הזה וההתחזקות, שיהיה אלו נשמתו התאורה. היום הוא עולה להדליק נרות למעלה. אהרון, איש רודף שלום, אוהב שלום, ידליק לנו את הנרות למעלה. אנחנו נדליק למטה והוא ידליק למעלה. אז אומר רבי מאיר פרמישלן, שמגיע האדם למעלה, ואז הוא רואה שכמה באמת הוא זמן שהוא חי באמת? רק שנתיים. רק שנתיים, מצוות, מעשים טובים. מה עשית 70-80 שנה? מה עשית? זה אומר, ואי מקץ שנתיים ימים. אומר, כתוב על יהודה עם יוסף, מה בצע כי נהרוג את אחינו. אז אמר להם יהודה, מה בצע? בצע זה אותיות בית בוקר, צדיק, צהריים, עין ערב. מה בצע? את התפילות שחרית מנחה ערבית שהאבות שלנו התפללו. אם אנחנו נהרוג אותו, אחרי זה לא נוכל להתפלל את התפילות שהם התפללו. כי התפילה לא תעלה למעלה. אז זה אמר להם, כתוב, אלה תולדות יעקב יוסף. מה זה אלה תולדות יעקב יוסף? אומרים, אתה יודע, יעקב זה התורה, יוסף זה הקדושה, שמירת העיניים. אלה תולדות יעקב, למי יש תורה? למי ששומר על העיניים, ליוסף. אם אתה רוצה לדעת את התולדות של אדם שהוא לומד תורה, אם הוא קדוש. שמעתם איזה יופי? לכן אומרים שחנוכה הדליקו את הנרות בחצר. כתוב, הדליקו נרות בחוצרות קודשך. למה לא הדליקו נרות בתוך הבית? למה? הבית עדיין היה תמה. הבית היה עדיין תמה, לכן אי אפשר להדליק נרות בפנים. את הנרות, את הקדושה, את הזה, אתה צריך במקום נקי, מקום טהור צריך להדליק. לכן הדליקו את זה בחצר בינתיים. כי תורה בלי קדושה לא שווה. יום חמישי שמעתי, הרב גלזר סיפר שהרב שטיימן התחתן בגיל 32. 32. היה אחד מהמבוקשים, איך כל כך עם מבוגר? ברוך אתה, אדוני, לא נמנה לך, עולם שהכל נהיה ברו. למה גיל 32? אומרים, בגלל שהוא היה מגיע לפגישה, והיה שם בנדנה בעיניים, היה שם סרט, הוא לא היה מסתכל. תחשוב, באה אחת לפגישה עם הרב שטיינמן, באה אחרי זה לאבא שלו, אומרת, שמע, אני לא יודעת אם הוא שס או אם הוא מהחמאס. בנדנה בעיניים, לא מסתכל, לא רואה כלום. אחרי זה מדברים, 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 יש קליק, אגוזי, כיף, כיף, אם יש קליק, הוא עושה ככה עם העיניים לראות, וזהו. לזה הוא נשאר אבק עד גיל 32. שתבינו מה מדובר. תבינו מה זה שמירת העיניים. תבינו מה זה קדושה. זה אהרון הכהן. אז שאלו את אשתו, תמר, גם היא התחתנה בגיל 30. היא הייתה אישה מלומדת, הייתה כבר איזה מנהלת סמינר, משהו עוד רווקה בת 30. שאלו אותה, למה התחתן גם את בגיל מבוגר? אומרת, למה? כי כזה חיפשתי. אחד שיבוא לי עם סרט חיפשתי. כזה חיפשתי. כזה רציתי. לכן גם היא נשארה עד גיל מבוגר. תראו מה מדובר, מה זה קדושה? מה זה קדושה? שאלו את הרב עובדיה, למה זכית לבנים צדיקים? איך זכית? פעם אמרנו את זה, אבל צריך איתם להזכיר את זה. הוא אומר שאני הייתי דיין בבית הדין, פתח תקווה, בתל אביב וזה, אף פעם לא הסתכלתי שם על נשים שהיו באות לדין. תמיד הייתי מוריד את הראש, צייר ציורים, שומע את הצדדים, בגלל זה הוא זכה לילדים צדיקים. יש הרב אשר אריאלי, הוא רב במיר,
הוא מוסר שיעור, כולם באים לשמוע אותו, שהוא מוסר שיעור. באים מקצות הארץ, באים, הכל מלא אנשים. שאלו אותו, איך זכית? עכשיו הוא מדבר שיעור בלונדס, לא במוסר, לא כמו שאני, הרב סגים, מדבר שיעור מעניין ככה, מצחיק, הוא מדבר בלונדס. ובדרך כלל בלונדס לא באים הרבה לשיעורים. זה השיעור כללי, בחור הוא הולך במקום זה לגן סאקי, אז צריך להיות שיעור כללי, הוא אומר, תשמע, זה לא, אני צריך לבנות את עצמי, דרך כלל. בונה את עצמו, משחק טניס, אוכל פלאפל, שיעור כללי. אז שאלו את רבי אשר, אריאלי, איך זכית שככה, שאתה נותן שיעור, כולם באים לשמוע? הוא אמר, אני אגיד לכם איך. הוא אמר שאני הייתי צעיר, בישיבה קטנה, אמא שלי הייתה נותנת לי כסף לדברים לקנות, הייתי חוסך את זה בשביל לחזור הביתה במונית, לא באוטובוס. שמעתם? מה זה קדושה של בן אדם, של יהודי? זה הכוונה, אלה תולדות יעקב, יוסף. זה היה רב יהודה אהרון לב שטיימן, היה ידוע מפורסם, הוא היה איש שלום. איש שלום. כהן הגדול גם, הוא היה אוהב שלום, רודף שלום, מקרב את הבריות לתורה. כך הוא היה, תראו, בהלוויה שלו עכשיו, יש שם כל הציבורים, ספרדי, חסידי, אפילו הפלג הירושלמי הלכו היום, כולם, ביטלו את כל הדברים, מזרחי, כיפות סרוג, כולם הגיעו, חילונים, כולם. זה ארון הקודש. אנשים כאלה, אנשים כאלה, זה הכוח של אהרון הכהן. אומרים בחנוכה מדליק נר איש וביתו, נכון? נר איש וביתו. מה זה נר איש? שהאיש ידליק את הנר, הוא יזכה שביתו אשתו תהיה בבית, תנועה. רק תדליק, תדליק אתה, תעשה אש והאישה תהיה כזאת. תראו מה זה. זה אומרים שבדור שלנו, אומרים שבדור שלנו, אנחנו צריכים להדליק כל הזמן. כל הזמן להדליק אש, להדליק, לעשות החייאות, החייאות. למה כמה שיש יותר טכנולוגיה, כמה שיש יותר טכנולוגיה, הלב נאטם יותר. היום יש כל הסוגי הטיטולים, כל הזה, הכל יש. מכונת כביסה מנגנת, הכל יש היום. מנגנת לך המכונה שתבוא תדליק. תבוא, עושה איזה מקם, תבוא, תוציא את הבגדים, סיימתי. אחרי זה היבוש מתחיל לנגן, בוא, בוא, תביא, תביא, ייבשת אותי כבר, תביא, תביא. היום הכל יש! אני זוכר שהייתי קטן עוד, היה חיתולים. מה זה היה להחליף חיתול? היום טיטול אתה לא יכול להחליף. מאדם היה צריך להביא פנסה לבית, צריך לתחון חיטים, לעשות דברים. סבתא שלי הייתה מספרת לי איזה עבודה קשה היה להם בבית פה בשכונה, איזה חיו עובדות כמו לא יודע מה. אבל מה? אבל הלב היה הלב, היה לב. היה לב. כמה שטכנולוגיה יותר גודלת, הלב נאטם יותר. עכשיו מה צריך בשביל להתגבר? פעם אתה יודע, הגדולים, הרב שח, הרב שטיימן, הרב עובדיה, כל הגדולים, איך הם לומדים תורה? כל היום בתורה, לא מעניתם כלום. לא מעניתם כלום עולם הזה. היום אתה לומד תורה חצי שעה, יאללה, אחרי זה אוכל פלאפל. אוכל את זה? לא, כי אנחנו נמצאים בדור כזה של... אז מה צריך? אחיות. איך עושים אחיות? אתה בא לשיעור תורה, זה אחיה. אתה מתפלל בכוונה, זה אחיה. אתה מברא בכל רם, זה... אתה עושה אחיה לבן אדם, לגוף, לנשמה. לומד דף היומי, דף השבועי, אתה בא למוסיוב, אתה בא לפה, אתה הולך לשם, הולך לרב הזה, הרב זה. אחיות, אחיות. אומרים שיבוא משיח, אנחנו נקבל את השכר על האחיות האלה. כי בדור שלנו, זה מה יש. כל הזמן טיפול נמרץ. אחיה, אחיה, אחיה. זה על זה נקבל את השכר. איך אתה הדלקת את עצמך? איך עשית הדלקות כל הזמן? אומרים, הדלקה עושה מצווה. צריך להדליק. להדליק את הנשמה כל הזמן. אומרים שבדור שלנו צריך אחיות. חנוכה, זה הזמן להחייה הכי גדולה שיש. חנוכה זה 8 ימים, איך כתוב, הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים.
הדודאים, מה זה דודאים? זה כמו אני לדודי ודודי לי, אבל באלו זה דוד אחד. בחנוכה זה דודאים, זה שניים. זה שניים. פעמיים דודי. אבל דודאים זה דבר קטן. מה זה דודאים? זה צמח. אומרים, לא הסגולה היה בצמח, הסגולה הייתה בתפילות. הצמח זה היה רק ההשתדלות. מה זה דודאים? דודאים זה דבר קטן. זה נר. אתם יודעים, ראש השנה, אלול, זה אש. תדליק את הנשמה, אש! עכשיו מה מבקשים ממך? תדליק את הנר. תדליק את הנר, תעשה משהו קטן. התחזקות קטנה, אבל זה נשמר. זה נשמר. דבר קטן נשמר. זה הדודאים. אתם יודעים, רבי אהרון רטה אומר, מה לעשות? כן, אומר רבי אהרון רטה, אומר מדליקים נרות עד שתכלה רגל מן השוק, נכון? עד שתכלה רגל מן השוק. הוא אומר, מה הכוונה? הורדת לנו את הרמקול. אומר, מה הכוונה תכלה הרגל מן השוק? תחלה את ההרגל שלך. את ההרגל שלך, שאתה חי כל הזמן אותו דבר, תחלה את זה, תחלה. שיעורי תורה, אתם יודעים, היום הייתי בישיבה של אבא של חמי. הוא נפטר בגיל 94. 94, תראו מה זה. הוא בא מסמרקן, ואני מכיר אותו כבר זקן. היה בא בחגים לחמי, קריית גת, הייתי שם הבא יום יומיים, הוא היה אצלו שבוע שם, שזה גם דברי תורה ליום נשמתו. מה אני אוהב אצלו? הוא לא יודע לקרוא, אתה יודע, הבוחרים של פעם, לא יודעים לקרוא, אבל אתה יודע איך הוא היה אומר בקוט השחר, 7 בבוקר? היה מרעיז אותך, צועק, ברוך התושם! היה צועק, אש! אש! הייתי רואה אותו עושה בקוט השחר, הייתי מתחזק. תראו מה זה, הדלקה עושה מצווה, תדלק, תדלק. ראובן, איך כתוב, זה גם פותר את כל הבעיות של האדם, כתוב, דואחו באש קוצים, נכון? דואחו באש קוצים. איך הקוצים? אתה דואח אותם עם אש, זה הנר. ראובן היה לו את התשובה, תמיד, ראובן היה תמיד בקטנה. כתוב, הישב ראובן אל סקו, תמיד היה עם השם, היה לו קשר תמיד עם השם. תמיד דודאים בשדה היה הולך להתבודד. היה זה, כל אחד לפי עניינו. איך כתוב? כתוב שיעקב אמר להם, בפרשה אמר להם, קחו לכם מזמרות הארץ, נכון? תביאו ליוסף. תביאו צורי, ולות, קשיו, שקדים, עניינים, מעמולים. תביאו דברים מארץ ישראל, תביאו חילבה פה מירושלים, חילבה. תביאו דברים טעימים. תגידו לי מה, יוסף צריך חילבה? יוסף צריך קשיו? מצרים, כל טוב מצרים. אלא יעקב, הכוונה, יעקב אמר להם, קחו מזמרות הארץ, תעשו שם זמירות, תעשו שירים, שירי שבת, בקשות, עניינים, תביאו את חבושה איתכם. תעשו שם זמירות, תזמרו. איזה יופי, תראו מה זה. היום אנחנו נגלה, אמרנו שהיום טכנולוגיה והחוכמה זה יוון. אז בואו נגלה את הסוד של יוון. שמי הביא את יוון לעולם בסופו של דבר? מי הביא את יוון לעולם? מי גרם שיוון יהיו בעולם? היום יש חידוש גדול היום, זה מהלך של משה שפירא. פרשה מדהימה על יוון, מי הביא את יוון לעולם? זה הגלות שלנו, האחרונה. כי אדום לקחו מיוון את החוכמה. כן. אומר הרמב״ם שחנוכה, כתוב שם, על ידי כהניך הקדושים. היה הנס, על ידי מי? כהניך הקדושים. כהונה גדולה, כהניך הגדולים.
כתוב את זה בגמרא מגילה, ואף גם זאת בירותם בארץ רביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם ולפר ביתי איתם. אמר, לא מאסתים בזמן כסדים, ולא גאלתים בזמן יוון, שעמדתי להם, הגמרא אומרת, שעמדתי להם את שמעון הצדיק על יוון. מה הקשר? שמעון הצדיק היה לפני יוון, שלוש דורות, שמעון הצדיק. בזמן שלוש דורות אחריו, יוסי בן יועזר התחיל הגלות יוון, שהיוונים הוציאו אותו להורג. אז מה זה קשור לשמעון הצדיק? יש גמרא אחרת, גמרא ביומה, יומה סמכתת. כתוב שם, העם הקוטי בא לאלכסנדר מוקדון, ואמר, ביקשו ממנו שהוא ילך להרחיב את בית המקדש. אז הוא הסכים לזה, הלך לכיוון, ואז שמע על זה שמעון הצדיק, ואז הוא אמר שהוא רוצה ללבוש את הבגדים של הכהן הגדול, ואז הוא הלך לקראתו, והם נפגשו איפה? במבצר אנטיפטרוס. איפה זה? פארק קפה קרוש העין. שם הייתה הילדות שלי, אני לא אשכח את הפארק הזה. שם נפגשו. ואז אלכסנדר מוקדון ראה אותו, הוא ירד מהסוס, השתחווה לו, נשק אותו. אמרו לו, מה זה? אתה משתחווה לכהן של היהודים? אמר לכם, מה קרה לכם? כל פעם שאני מנצח, הוא כבש הרי את כל העולם. הוא השליט את מלכות יוון בעולם, אלכסנדר מוקדון. כל פעם שאני רואה את הדמות של שמעון הצדיק, אני מנצח במלחמה. הוא האבא הרוחני שלי. זאת אומרת שמה? אז יש פה שתי ניסים. הנס הראשון שהיה, שאלכסנדר מוקדון שהביא את יוון לעולם, זה על ידי מי הוא זכה לכל זה? על ידי שמעון הצדיק, הכהן הגדול. והנס השני זה 13 משפחת חשמונאי כהנים גדולים, על ידיהם היה את הנס של חנוכה, שהם ניצחו 80,000 חיילים. זאת אומרת שגם היוון בא על ידי הכהן הגדול, וגם היוון נוצחה על ידי הכהנים הגדולים. יש צד שיש מלחמה, יש צד שווה בין יוון לכהונה הגדולה. מה הצד השווה? שהקדוש ברוך הוא אומר לאהרון, ועשיתם לו בגדים לכבוד ולתפארת. בגדי כהונה. מה זה לכבוד? כבוד. ולתפארת. מה זה תפארת? זה יופי. זאת אומרת שהכהן הגדול צריך להיות יפה. היופי יש לו מעלה גדולה מאוד. אנשים, היופי של אנשים, הנזירים, הנזירים, איך כתוב עליהם שהם פרושים מהעולם הזה. איך על יוסף נאמר, לקודקוד נזיר אחיו. ועל יוסף נאמר, יפה, יפה תואר ויפה מראה. היופי האמיתי, איפה הוא נמצא? יש מחלוקת. לא. היופי האמיתי נמצא אצלנו, אצל הכהן, הבגדים שלו. כתוב, 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 לקחה ירושלים. היופי האמיתי שבעולם זה ירושלים, זה הכהנים. בגלל זה הם צריכים ללבוש בגדים יפים, לכבוד ולתפארת. למה? כי הכהן הוא זה שמחבר את העליונים לתחתונים. זה התפקיד של הכהן. זה הכהן. אתם יודעים, כהן מטמא טומאת מת. פעם למדנו את זה פה, איך הוא עושה את זה. אחד שהוא נטמא טמא מת, בא הכהן מזה עליו, ואז הוא מתאר אותו. נכון? אז הם אומרים שמשה רבנו היה כמו כהן, ושאיך קוראים לה ראתה אותו, בתיה, הוא תיאר אותה, ואז הוא נשאר, כי הכהן שהוא מתאר, הוא נטמא קצת. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, שנה עליך מעל רגליך. כי האדמה שאתה, אדמת קודש, הוא רצה לתאר אותו גם. כי למה? הכהן, הוא בא לתאר מישהו שהוא ירד לעולם, לעולם למטה, והכהן בא מהעולם העליון לתאר אותו. לכן הכהן חייב להתאמה גם קצת, כי הוא יורד למטה. הוא בא מעולם האצילות לעולם העשייה. לא משנה, עדיין היה לה תתומה של המצרים. עדיין. כן.
כן, אבל הוא נטמא. ככה אומר הזוהר הקדוש, תיקוני זוהר. אז זה הסוד של הפרה אדומה, דרך אגב. שלמה המלך לא ידע את הסוד הזה, לא שאני יודע, אבל זה חלק מהטעם של הסוד, שאיך הכהן מתאר והוא נטמא. בכל מקרה, עכשיו תראו איזה יופי. הכהן הוא מחבר את העליונים לתחתונים. זה היופי הכי יפה בעולם. אתם יודעים, טבע, מה זה טבע? העולם בטבע, מה זה טבע? זה מספר 7. העולם נברא בשבע, 7 ימים, זה הטבע. זה הטבע. מעל הטבע, מה זה? איזה מספר זה מעל הטבע? 8 ימי חנוכה, 8. התורה ניתנה ביום השמיני. 7 שבתות תספור לך, ביום השמיני ניתנה התורה. מעל הטבע. המילה, ברית מילה היא מעל הטבע. למה? כי האדם יכול, על ידי ברית מילה, האדם משנה את עצמו. משתנה. לכן זה מעל הטבע, ברית מילה. עכשיו, בין 7 ל-8, בין העולם הטבע לעולם מעל הטבע, אתה לא יכול להחצות, אתה לא יכול להגיד 7.5, אין מספר. אבל אם אתה תיקח, תעשה 10, בין 70 ל-80, מה יהיה ביניהם? 75, נכון? כהן גימטריה 85. 75. כי הכהן הוא זה שמביא את העליונים לתחתונים. זה המחבר. כהן גדול, איך הוא נקרא? הוא נקרא גם כהן גדול, חבר'ה, רגע. זה לא קבלה, זה מהר"ל. אבל מהר"ל כולו היה קבלה, לא חשוב. כתוב, תראו איזה יופי, דברי אלוקים חיים. כהן הגדול נקרא גם כהן המשיח. מה זה משיח? משוח בשמן. מה היו עושים בשמן? כתוב, יש מקום אילפה, קוראים לו, מקום שמייצרים את השמן. עכשיו, בגלל שהם היו רגילים בשמן, הם היו אנשים חכמים. למה הרגיל בשמן? הוא יצפה לחוכמה. כי מישהו רגיל בשמן, הוא עולה מעל הטבע. הוא מקבל חוכמה מעל הטבע. הוא עובר את גבולות השבע. לכן הכהן הגדול, הוא חייב להיות יפה. כי הוא מחבר. הוא המחובר ביותר למציאות של 8. יוון, מה הם עשו יוון? תימו את כל השמנים. יוון, מה הכוונה? תימו את כל השמנים, תימו את הכלים של השמן. הכלי של השמן, שתופס את השמן, את זה הם תימו. מה הם אמרו? הם אמרו, תשמע, השמן יהיה. הם לא שפכו את השמן. השמן יהיה, החוכמה תהיה, היופי שלהם יהיה, אבל שום קשר לעולם העליון לא יהיה. לכן הם ביטלו את חודש, מילה, שבת, דברים שקשורים למעל, את זה הם ביטלו. הם אמרו, תשמע, מקסימום פה. מקסימום טבע, מקסימום 7. אין דבר כזה. יש להם דבר עקרוני. נגד הכהונה הגדולה, דווקא לסלק את מה? את העליונים. לסלק את העליונים. איך אתה בא לנצח היום בעזה? שם פתחת שם מלחמה. שם רחם, מקווה שהרב שטיינמן יחפר על הדור שלנו ויציל אותנו, מה הולך להיות לנו שם בדרום וגם בצפון מתחיל, והוא מהמזרח, והוא עכשיו טראמפ השתולל שם מאמריקה, עושה לנו פה סמטוחה, אבל מה אני שמח? שגוג ומגוג לפחות לא התחיל מאיתנו, אתה מבין? יריבו ביניהם, אנחנו לא בעניין שלנו. אנחנו נעשה תורה והם יריבו אחד עם השני, כמו שכתוב. אז מה הם אומרים? סלקת העליונים, אין עליונים. זה החושך של יוון. היא חשיכה את המציאות האמיתית של היופי, יוון. את המציאות האמיתית של לחבר את העליונים לתחתונים, את עולם מעל הטבע לעולם הטבע, ואת זה הם נתקו. אין לזה קיום. אתם יודעים, מה ההבדל בין יוון 65 לכהן גדול, לכהן 75? מה ההבדל? 10. זה 10 קבין של יופי. זה 10 הספירות, זה אני מצאתי בזמן האחרון. 10 הספירות שלנו יש את המהות האמיתית הרוחנית של העולמות. זה גם 10 הדיברות,
זה עשרת המאמרות שהקדוש ברוך הוא ברא איתם את העולם. עשר של קדושה, את זה אין ליוון. זה רק לנו יש. לכן לנו יש את היופי האמיתי. וזה כל זה, חבר'ה, זה להבין שהתורה, שמעון הצדיק, הוא היה הראשון שהתחיל את התורה שבעל פה. הוא היה אומר, מה זה תורה שבעל פה? הוא היה אומר, זה כבר לא בנבואה, שבא נביא ואומר, השם אמר. התורה שבעל פה, אחרי שנחרב הבית הראשון, הסילקו את הכנסת הגדולה, ביטלו את היצר של עבודה זרה, אז נשאר רק מה? עכשיו הביאו את התורה שבעל פה. תורה שבעל פה, כנגד זה בא יוון, שמעון הצדיק שהביא לנו גם את התורה שבעל פה, את הכוח האמיתי של התורה האמיתית, הוא חייב להביא גם את הכנגד שלו. הכנגד שלו זה היוון, חוכמת יוון. אז זהו, אז יש מלחמה עכשיו, או תורה שמאירה, או תורה שחוכמה שמחשיכה. יש את שתי הדברים עכשיו. לכן דווקא כהן הגדול, הוא זה שהביא את יוון. כי הוא בא להביא, שמעון הצדיק בא להביא את התורה שבעל פה, יצירה חדשה בעולם. לכן הוא זה שהביא את יוון, אבל גם הוא זה שניצח את יוון. זה הכהנים הגדולים, מבני בניו, ששמעון הצדיק, הם גם ניצחו את יוון. וכתוב שהיה שמן שנשאר טהור בחותמו של מי? כהן גדול. שמתם לב? כהן, הכהונה הגדולה, הכהן זה מעל הטבע. השמן מעל הטבע, שמונה. לכן הכהן הגדול הוא זה שמביא לנו את הדברים. אומר הרמב״ם, זה נסיים, אומר הרמב״ם, כן, כן, למה? למה? לא בא? עכשיו צריך להכין עוד זה. טוב, בסדר. כן, תביא, חזון עובדיה, הלכות חנוכה, יאללה. שיהיה גם הלכות קצת. אומר ש כתוב ברמב״ם, ונסיים את החלק של האגדה, כתוב ברמב״ם, בגדי כהונה הם הבגדיו של הכהן, שהם גם של פאר וגם של כבוד, וכולם מלבושי מלכות. לומר שיעשו בגדי קודש, כי תפארת וזמו אתה ובית קודשנו ותפארתנו, אשר הללוך אבותינו. מה זה אשר הללוך אבותינו? וקודשנו זה הכבוד, ותפארתנו זוהי תפארת ישראל. מה זה תפארת ישראל? שהרמב״ם אומר. מה זה קשור אלינו? התפארת האמיתית, היופי האמיתי, תפארת ישראל, הכוונה, זה יום מתן תורה. יום מתן תורה, למה זה תפארת? למה זה יופי? כי ביום מתן תורה היה חיבור של שמיים וארץ. יום מתן תורה. זה היופי האמיתי, זה ציון. פעם שמעתי את הרב נויגר שאל, מה זה ציון? ציון זה צדיק ויוון. אז אתה רואה שיש שם את יוון גם, מה זה קשור לציון? אומרת, שמה, יוון זה חוכמה, אבל אם יש צדיק, אם יש צדקות, זה אמיתי, זה תורה. זה למה חוכמה וגויים תאמין, אבל תורה אל תאמין, כי אין להם את הצדיק. זה ציון, אומר הזוהר הקדוש שציון זה המקום שיורד שם את כל השפע של העולמות. השער של השפע של כל העולמות הרוחניים והגשמיים, רק חזון עובדיה, לא חזון עובדיה שם, חנוכה. שם באלף נראה לי, באלף או פה. ליפת וישכון בו על השם. זה הצדיק. אם יש ציון, אז יש הכל. אומר הרמב״ם, לא משתמבורה, אני לא רוצה משתמבורה, אני רוצה חזון עובדיה, או ילקוט יוסף. אומר, יפה, חזק אתה בקבלה.
טוב, רגע שנייה. כתוב קורבנות, יעלה על רצון מזבחי ובית תפארתי אפאר. ואומר רמב״ם, וכבר אמרו דמות יוקנו מנצרת לפניי. מה הקשר בין דמות יוקנו לתפארת של הכהנים? אלא זה העניין. התפארת זה הכהונה הגדולה, היא זו שהייתה מנצרת לפניי. שנצליח אנחנו להתחבר במשהו לתפארת הזאת, שבאותם השמנים הטהורים, יש היום בחוץ הרבה שמנים, אבל צריך שמן טהור. אתם יודעים, אומרים שבן אדם, הוא מגיע, אם נגיד הייתי נכנס שם למוסיוף, בלי נעליים, בלי גרביים, נכנס ככה לשיעור. היית תמה, לא? או ראיתם פעם אברך שנוסע עם, זה מה רב גלזר, אברך שנוסע, ראית שיש מכונות של אברכים. זה בנסך, הם שמה, כן, פעם אחד קלקל לו האוטו, הביאו, אמר לו הרב, תשים שם פפריקה. פפריקה שם, עבד, נסע, אדם נוסע. עשה פפריקה. עכשיו עובדים לשים כוסברה במקום דלק. מכינים משהו, אברכים. כן, פעם אחת הרב גלזר נסע בבני ברק שם, בא לקחת ז'בוטינסקי, ימינה, איזה מקום, פתאום הוא רואה איזה גלגל. גלגל. פתאום הוא אומר לו, איזה אוטו שלנו, של הקולג, של האברכים, מישהו בטח. אז אם ראית איזה אברך נוסע עם האוטו שלו, סוברו אברכים, היית רואה אותו נוסע, או אתה רואה שיש רצון, יש ניצחון. היית רואה אותו נוסע עם פנצ'ר. אז היית תמה עליו? לא היית תמה. אבל אם היית רואה איזה אחד עם פרארי, עם פנצ'ר נוסע, היית תמה עליו? אני אגיד לך משהו, לא היית תמה עליו. למה? גם אם אני הייתי נכנס עכשיו בלי גרביים ונעליים, גם לא היית תמה. למה? בגלל שאתה מבין שזה לא יכול להיות שאני אעשה דבר כזה. ואם עשיתי דבר כזה, או אחד נוסע עם פרארי עם פנצ'ר, אם הוא נוסע עם דבר כזה, או שהוא לא יודע, או שהוא ממהר, או משהו. אתה תסביר את זה בשכל, נכון? יש לו סיבה טובה. אז גם אותו דבר, שאתה רואה שדברים קורים בעולם, לא בגדר הטבע, ברור שיש לזה סיבה. ומי עשה את הסיבה הזאת? בורא עולם. אז מה אתה דואג? למה אתה עושה חשבון? הוא זה, הוא ככה, הוא ככה, הוא ככה. בורא עולם יש לו את הסיבות האמיתיות. זה צריכים ככה לדעת ש... איך הוא מביא... הרבי מ... הוא מביא מהחוזה מלובלין, שאיזה אחד, הכניסו לו פעם פתק. הוא, אתם יודעים, היה לו שמירת עיניים, משהו מפחיד. 7 שנים הוא שם צעיף. 7 שנים. אחרי זה לא רק כלום, זה לא נראה. אבל היה רואה 400 פרסה על 400 פרסה, היה רואה בדיוק, הכל היה רואה. פעם הביאו לו פתקה של איזה אחד, היה מויסר, גנב, כל המשפחה שלו גנבים. הביאו לו פתק, שיקצה, תעיפו אותו מפה, תציעו אותו. אחרי יום הביאו לו עוד פעם את הפתק. אמר, וואי, איזה נשמה, איזה נשמה, יהודי, איזה נשמה. איזה נשמה זה, אתה... אמרו לו, רבי, אמרו לו, נראה לי, אז יש לך זה, הרוח הקודש שלך קצת לא עובד, משהו לא עובד שם, משהו השתבש הווייז שם, הרוח הקודש. אמר, תשאלו אותו מה הוא עשה אתמול, אמר, אתמול הוא הדליק נר חנוכה. הוא היה ליד נר חנוכה. תראו מה זה נר חנוכה, רק להיות ליד נר חנוכה. לא הרבה דברים, רק להיות ליד נר חנוכה. כן, אומרים ש... אומרים, המנהג שנהגו בכוללים בימי חנוכה, שהאברכים מפסיקים מלימודם ומבעוד יום, בשעה 16:00 והולכים להתפלל מנחה ומעריב בית הכנסת, ואחר כך מדליקים נרות חנוכה בזמן צאת הכוכבים, במעמד כל בני ביתם, והוא מנהג מיוסד על אדני פז ואין לערער עליו. אומר מרן הרב עובדיה, אומר שמתי הכי טוב להדליק נר חנוכה?
אז אנחנו הספרדים ידוע, אנחנו נוהגים להדליק נר חנוכה בדיוק בזמן צאת הכוכבים. יש כאלה אומרים מהשקיעה, להתחיל מהשקיעה, אשכנזים ככה נוהגים כמו הרמב״ם, להתחיל מהשקיעה כבר להדליק, שכבר מתחיל שם תכלה רגע מן השוק, אבל מרן, שולחן ערוך בבית יוסף, פסק שמצאת הכוכבים, אנחנו מדליקים. עכשיו יש ידוע, יש חצי שעה של הסגולה של ההדלקה. כתוב, צריך להכין נר שמן, חצי שעה שידלק. בערב שבת יכין שעה. יש היום כוסיות גדולות, אפשר להכין גם 4 שעות, אין בעיה. זה להדר עם שמן. אז הוא אומר, אז מתי ידליק? אז מרן כותב צאת הכוכבים, אבל יש לנו בעיה, צאת הכוכבים זמן ערבית. ויש את החצי שעה. אז מה אומרים? תתפלל, אז בדרך כלל מנהג מוסר ותפלל בעוד יום. אבל גם אם לא, אם אתה מתפלל ב5, תדיר שנות קודם, תדיר, צריך להתפלל קודם ערבית, קריאת שמע מצווה דאורייתא. לכן, אם הוא יוכל איפשהו מתפלל לגור בקרבת מקום, או יתפלל בפלאג ערבית, ואז ידליק בדיוק ב5, או שיתפלל ב5, וב5:20 ידליק, ירוויח את ה10 דקות לפחות, ואז יתחיל את החצי שעה יותר מאוחר. אבל אם הוא בכולל, לא עובד, או משהו, הוא לא יכול להדליק בזמן הזה, זה רק מי שיכול. לא כל אחד זה. הדליק, אני הרבה פעמים הדלקתי נרות חנוכה 7, 8 בערב, 9 בערב. לפעמים אתה הולך לאיזה אירוע, לאיזה מסיבה, לחוץ לעיר, משפחה, עניינים, אתה בא מדליק גם באיזה. או שאם יש אישה בבית, יכולה היא להדליק בשעה הזאת עם, עם זה. עכשיו יש שאלה, מה הדין אם, אם כולם יושנים, הוא בא הביתה מאוחר, הוא רוצה להדליק. יאיר, המסכנים עייפים, תאר מי יקום עכשיו? אחד נרדם, נרדם, זהו, הלך. אז לפי הרב עובדיה, הוא כותב שלא צריך להעיר אף אחד. הבן איש חיים מביא טוב להעיר, אבל הוא אומר, לא, לא, יכול להדליק גם. זה. עכשיו אמרנו שיש כמה מעלות בהדלקת נר חנוכה, אתם זוכרים? דיברנו על זה, איפה מדליקים? אז עשינו שיעור שעבר שיש טעם להדליק ליד המזוזה, זוכרים? ליד המזוזה, שהמזוזה בימין והנר חנוכה בשמאל, בחוץ, מחוץ לדלת, שיש גם פרסום מניסה לרבים. אבל מה, צריך להיזהר, יש כאלה שגרים במקום טוב, קומה נמוכה, יכולים להדליק בחלון, וזה כלפי רשות הרבים. אז הרוויחו גם כלפי הבית, גם כלפי רשות הרבים. אני הרבה שנים גרתי דירה בתוך האדמה. מה לעשות, ככה זה. ככה קודם לי בתורה. רב שטיימן, איך תראה את הבית שלו, איך הוא נראה. פעם רצו להביא מקרר חדש. אמרו אשתו, אשתו אמרו, בשום פנים באופן אני לא מסכימה, גם היא הייתה צדקת. אמרו למה? אמרה מה, תשמעו, יש פה אנשים, אנשים מסכנים, אין להם אוכל. הם יראו מקרה חדש, ויפה. תראו מה זה דוגמה אישית. תראו מה זה דוגמה אישית. היה לו כיסא, הרב שטיימן ידוע, היה כמה גדולים כאלה. היה לו כיסא בלי משענת. אין לו משענת לכיסא. למה? שלא ירדם. שלא ירדם. אני חושב טעם אחר, היום אמרו שלא ירדם. אבל פעם שמעתי טעם, למה הוא עושה את זה? בשביל שלא יהיה לו נוח. הוא לא רצה ליהנות מהעולם הזה כהוא זה. כי אחד שלא רוצה ליהנות לעולם הזה, הוא יכול להשפיע את כל השפע לעולם. הוא עשה כפן, משהו מדהים. היה אוכל דייסה. לא חביתה, לא תחינה, דייסה. או תינוק, דייסה. זה מה שהיה אוכל. תמיד הגולים צדיקים, אבל אנחנו לא, זה לא, תראו מה שאנחנו מדברים, זה לא בשבילנו. אנחנו, יש לנו פלאפל, שוארמה, פיצה, יש לנו דברים כאלה, אמרתי לכם, אצלנו זה החייאות. זה לא בשבילנו, אבל שאנחנו נדע לפחות, לאן אנחנו צריכים, כאילו, לאיזה כיוון. אם אתה מתגבר על משהו אחד קטן, אתה לא יודע איזה תיקונים עשית. אתה שומר על העיניים קצת היום, אתם יודעים, פעם במרוקו, היית צריך לשמור על העיניים? לא היית, עם משקה ולא היית רואה כלום. לא היית רואה כלום. לא היה ניסיון של שמירת העיניים בכלל. ניסיון, יכולים בבית. אתה מבין? הם עבדו על יותר מזה.
היום אתה רק יוצא ברחוב, אתה השם מרחם. היום הניסיון הגדול, ואתה מתגבר. וואי, איזה גדול, איזה שכר גדול יש בשמיים. איזה שכר גדול יש בשמיים, מדבר לעצמי כמובן. טוב, בתי כנסת שמתקיים שיעור תורה בכל יום בערב, יש לכם שיעור פה ממוסיוף. אתם אוהבים, הרב אמרמי, הרב מאיר אליהו, רבנים גדולים. אז מה, בגלל נר חנוכה אתה לא תבוא לשיעור? אז או שאשתו תדליק בבית, או שתדליק אחר כך. למה מפסיד שיעור תורה בגלל... כל הרעיון של הנר של הנרות חנוכה, זה בגלל התורה שאנחנו בזכות הרוחניות. כל זה בזכות הרוחניות. כן, לא, אבל נר ישו ביתו, נר מנם צריך להדליק בבית. גם אישה חייבת להדליק נרות חנוכה. אבל זה כל זה היה בזכות הרוחניות. שואל, הפרי מגדים נראה לי, שואל, למה מצוות חנוכה לא עושים סעודה על זה? למה לא עושים סעודה על מצוות חנוכה? הרי בפורים, שרצו להרוג אותנו, אנחנו עושים סעודה. וכתוב, יותר גרוע המחטיאו, יותר מההורגו. אז כל שכן שאנחנו צריכים לעשות בחנוכה סעודה. הוא אומר, תשמע, אם אתה תעשה סעודה, אתה תשכח את הנס הרוחניות שהיה פה. כל הנס הרוחניות שהיה פה, שאתה תתחזק בתורה בירת שמיים. אם אתה תעשה סעודה, איזה... אתה לא תזכור את הרוחניות. לכן אמרו לך, תשמע, רק תאכל סופגניים עם הרבה שמן, סגולה לפרנסה, אמרו לך גם. אבל העיקר זה הרוחניות, העיקר זה התורה, העיקר להידלק, את האש תדליק. את הנר תדליק. זה העיקר. לכן, אומר פה בהלכה, בית כנסת שמתקיים בו שיעור תורה בכל ערב, ומיד אחר תפילת ערבית עם קהל המתפלל, כיצד נהגו בימי החנוכה? אם אין כל חשש שכל יחידי הקהל ילכו להדליק נרות חנוכה בביתם, ומיד יחזרו לבית כנסת לשמוע את השיעור, כמו בכל יום, יותר טוב שילכו, ידליקו ויחזרו. אבל אם יש חשש שמקצת מהמתפללים לא יחזרו לשיעור, כגון שדירתם רחוקם בית הכנסת, יקיימו את השיעור כמדי יום ביום, ואחרי השיעור ידליקו נרות בביתם. איך הרב עובדיה עושה? העם מדליק עונר חנוכה בחב בלילה. היה חוזר משיעורים, זה הזמן שזיקוי הרבים. עוד שיעור, עוד שיעור. עוד תורה. כמה חידושי תורה יש בחנוכה. איזה אור גדול. יש אור של אור הגנוז עכשיו. מתקיים. האישה יכולה להדליק. לא, יש כאלה, אין להם נשים. ולא, יש כאלה גם מפחד שיש לו כן תדליק, לא תדליק. כן יודעת לברר, לא יודעת לברר, כל מיני עניינים, מה זה משנה? לא, בן אדם גם רוצה להדליק בבית, שיהיה לו את הכוח בבית. אמרנו נר איש וביתו, שגם האיש יש עניין שהאיש ידליק. אבל שהאישה תכין את הנרות והאיש ידליק. בנרות שבת זה הפוך, שהאיש יכין וזה. וזה. כן, יש עניין גדול לאכול סופגניה. אפילו כזית. לא, יש עניין. למה שמן זה רמז לשמן. האבא של הרמב״ם הביא את זה כבר. שסגולה לפרנסה, ויש איזה מנהג ישראל תורה הוא, ושפחו את זה, ויש עניין גדול בזה. טוב, חברים. עכשיו יש דבר שנקרא, מדליק נרות חנוכה בלילה הראשון, קודם שידליק יברך, ושאר הלילות מברך שתי ברכות. כן? לא צריך שיחיינו שאר הלילות, רק לילה הראשון. הוא אומר, רגע, עכשיו מה הדין אם אחד ידליק עכשיו ידליק עכשיו את הנר וזה נכבה. מה הוא יעשה? אם הוא ידליק את הנר ואחרי דקה נכבה. כן. אז הוא יצא ידי חווה או לא? כן, יופי. יש דין כזה שהדלקה עושה מצווה. אז הוא אומר שכן, מה שאמרת, שאם זה נכבה לו,
הוא צריך, יכול להדליק, אבל בברכה. שמע הדין אם הוא הדליק במקום שיש רוח ונהיה רוח ונכבה. אה? הוא הדליק במקום שיש רוח, ובא רוח ונכבה. יצא או לא יצא? אז הוא לא יצא. הוא לא יצא ידי חובה, והוא צריך... הנה. רגע, שנייה, רגע. הנה, עכשיו הגעתי לזה להלכה הזאת. הנה, מכיוון שההדלקה עושה מצווה, היא מדליקה כדת, ואחר כך נשב רוח וקיבה אותה, אינו זקוק לחזור ולהדליקה. שכבר יצא ידי חובתו, מכל מקום הרוצה לזכור מצווה שלמה, יחזור וידליק את זה בלי ברכה, ותבוא על הברכה. אבל אם הייתה הרוח נושבת, והיה צפוי מראש שלא תוכל להחזיק מעמד בפני הרוח, ובכל זאת הדליקה בפני האור וקפתה, לא יצא ידי חובה, וצריך לחזור ולהדליקה בפנים, עם ברכה או בלי ברכה? אה? מה אתה אומר? הוא אמר, עם ברכה או בלי ברכה? אם הוא הדליק במקום שיש רוח, הוא לא נזהר, הוא שם בחוץ, הדליק, והרוח חיפתה, יצא ידי חובה, אבל הוא לא יצא. כן, גמר את הברכה, ידלק ונכבה, אבל לא, אבל זה מקום שיש רוח, הוא לא עשה, הוא לא... מקום שיש רוח מצויה, לא מדליקים ככה, צריך לשים את המתקן הזה וכל מיני עניינים, שזה מחלוקת. אז הוא לא יצא ידי חובה, אבל הוא יחזור וידליק בפנים, אבל בלי ברכה. אבל בלי ברכה. זה קורה הרבה, פתאום אתה מדליק, נכבה, אתה לא יודע, כן יודע, לברך, לא לברך. לא, כן, אבל בכל זאת הוא הדליק, כי הדלקה עושה מצווה. בכל זאת הוא הדליק. אז אומרים לו, אדברך. לא, הוא לא יצא ידי חובה של המצווה. אבל הוא פה אומר, הרב עובדיה אומר פה שכבר לא יברך. יש דברים שחוששים להם לסבל. אולי לאיזו שיטה הוא כן יצא, אז הרב אמר כבר, שלא יברך. מה הדין בערב שבת? אם נכבה, הוא ידליק בערב שבת, והרי צריך שזה יהיה דולק בשבת, לכן צריך לעשות שמן שעה. עכשיו הוא אומר פה ש... הנה, הוא אומר את זה פה, מכילה. זה חשוב מאוד, ההלכות האלה שנדע אותן. הנה, המדליק נרות שבת בערב שבת מבעוד יום, ואחר כך קפתה לפני קבלת שבת, ובכל זאת אינו זקוק להדליקה שנית, שמכיוון שהוא חייב להדליק בערב שבת מבעוד יום, כבר בירך עלה להדליק נחנוכה, כבר התחילה המצווה כדת, הועיל והדלקה עושה מצווה, קפתה אין זקוק לה. ואף על פי כן, אם החמיא וחזר והדליקה שנית, תבוא על הברכה, זה כמובן מבעוד יום, לא לפני השקיעה. אז הוא אומר שאם הוא הדליק נרות חנוכה, ונכבה לפני השקיעה, הוא יצא ידי חובה. רק מה, אם הוא רוצה, יכול להדליק. אם הוא יכול להדליק. בלי ברכה כמובן, כן. אדם שעושה שבת במקום אחר, לא. בא מי שבבית. לא מדליקים נרות חנוכה למי שלא בבית. מדליקים נרות חנוכה, אז לכן הוא צריך להדליק נרות חנוכה בבית אחר. איך עושה את זה? יש דין אחסנאי, יש פה, זה הלכה גם. לא, דין אחסנה, שהוא מסתדר עם בעל הבית, משלם לו קצת כסף על השמן, ואז הוא מוציא אותו ידי חובה בהדלקה של איפה שהוא נמצא. יש בזה הרבה עניינים פה, חנוכה. צריכים לדעת הלכות גם. הוא אומר פה, הדלקה עושה מצווה, לכן צריך שבשעת שמדליק נרות חנוכה, יהיה נר בשמן כדי שידלוק חצי שעה. ואם לא יהיה בנר שמן כדי שיעור ההדלקה, אפילו אם אחר שבירך והדליק, הוסיף שמן, לא יצא ידי חובתו. מבינים? גם שההדלקה עושה מצווה, צריך שיהיה כבר את השמן מוכן. צריך שמן מוכן, נכבה. אבל צריך שלכתחילה, צריך שכמות השמן תהיה כמו שצריך. ואז מה יעשה אם הוא בא להוסיף?
אז הוא אומר, יחבא את זה, יחבא אותה, ולאחר שיוסיף שמן, יחזור וידליק אותה עוד הפעם, בלי ברכה. מה לעשות? לא יודע, כן, שמעתי מישהו אמר לי כזה דבר, שלא יהיה שיעור חוקים אחד מהשני, לא ראיתי את זה בהלכה, אמרו שיש עניין כזה, שיהיה זה. מה מדליקים קודם? חנוכה, יפה מאוד. יפה מאוד. מה אתם אומרים? סומה? סומה, מדליק נר חנוכה? נעשה לכם עכשיו מבחן. מי שמוציא את עוד 100, מקבל דיסק מתנה. סומה הוא זה? סומה, מדליק נר חנוכה? אין לו אישה שתדליק לו. אם אישה, אז הוא מברר, הוא מדליקה לו. יפה מאוד, סומה חיה בכל המצוות. לכן, ובדלקתו יש פרסום מניסה לאחרים. עכשיו, מה הדין? הדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה? אז מה נפקמינה? הנפקמינה כזאת היא, שהדלקה עושה מצווה ולא הנחתה. הדלקה במקומה, צריך שתהיה במקומה. ואם הייתה חנוכיה מונחת במקומה שלא לשם מצווה, אינו צריך להסירה ולניחה שם לשם מצוות חנוכה, אלא מדליקה שם. לפי כך, מה הדין? בואו נראה עוד שנייה אחת. אם בעל הבית חולה, ואינו יכול לקום מהמיטת חוליו להדליק נרות חנוכה. אומר הרב, אין בני הבית מביאים לא ליד מיטתו חנוכיה כדי להדליק נר חנוכה, ואחר כך יניחם במקומם, אלא אם נה שליח, שידליק נרות חנוכה, במקום הנחתם. מה? הנה, ימלא שליח. והשליח יברך וידליק הנרות. אבל לא יברך בעל הבית, והשליח ידליק שבכל מקום העושה את המצווה, הוא שמברך עליה. כן? עכשיו, רק שנייה רגע. דין אחסיני, כמו שאמרת. אחסיני שאין מדליקים עליו בביתו, צריך לתת פרוטה לבעל הבית שלא להשתתף בשמן שני חנוכה. ואם בעל הבית מקנה לו חלק בשמן, במתנה, שפיר דמי. ואם יש לו פתח לעצמו, באיפשהו זה, הוא צריך בעצמו להדליק, ידליק בחדרו. ובזמננו שמדליקים בפנים, אף כשיש לו פתח בפני עצמו, אין, צריך להדליק, ובחורים שלומים בישיבות, שהורים מדליקים עליהם בביתם, מה הדין לאשכנזים? הם צריכים להדליק. הם פוסקים כמו הרמב״ם, לכן כל הבחורי ישיבות מדליקים לראות חנוכה, שווה ללכת לישיבות מיר, ללכת לראות כל החנוכיות שלהם, כמה חנוכיות יש שם, כל הבחורים מדליקים. אבל הספרדים פוסקו כמו התוספות, הייתי אנחנו עושים שלום. אתם יודעים מי היה היהודי שעשה הכי הרבה שלום בעולם? אהרון. איזה אהרון? אהרון רבי יהודה, אהרון לייב שטיימן. אנחנו זוכרים אותו לטובה. אני לא אשכח את זה. היה פעם ויכוח עם הרב שח, עם רב עובדיה. לגבי היה משהו בקואליציה, הרב שח יצא, הרב עובדיה נשאר, ואז ככה היה קצת ריחוק. הרב שח נפטר, אחרי זה היה הרב שטיימן, הרב אלישיב. הרב שטיימן, הרב אלישיב אמר שהוא צריך להעניק את הדור, הרב שטיימן, אבל הרב שטיימן ענב מכל האדם, לא הסכים. אז לא היה מנהיג לדור, אבל הרב אלישיב למעשה הוא היה כן המנהיג של הדור. טוב, עכשיו הרב אלישיב, בגלל שהיה סיפור עם הרב שח, אז אפילו שהרב אלישיב היה עם הרב עובדיה בבית הדין, אז נשאר הריחוק. לא רחוק ממש, אבל כאילו לא בזמנים הכי טובים. ואז היה את הזוכים, היה את התקופה שהיה את אמנואל, והיה הפגנה, היה סיפורים, היה קצת סיפורים, היה פה, היה שם, כתבו על זה, היה סיפורים לא פשוטים, אבל ברוך השם עברנו גם את זה. הרב אלישיב נפטר, ומאז ההנהגה עברה רשמית לרב שטיימן. הרב שטיימן, אתם יודעים מה הוא עשה? דבר ראשון, עשה שלום בין כולם. עשה שלום בין כולם.
הוא סילק מהעיתון את מי שדיבר ראו לו יפה, דיבר עליו, סילק אותם, עשה שלום, לא אכפת לו שהקיצונים זה, לא מעניין, הוא עשה שלום. אתם יודעים מה זה לעשות שלום בין גדולי ישראל? אתם יודעים איזה מהלך זה? זה לא פשוט בכלל. זה צריך אחד להוריד את הכבוד שלו, אחד להוריד את הזה שלו, ולא מדובר באנשים קטנים כמונו, מדובר בגדולי עולם. לעשות שלום בין גדולי עולם, היום, תראו, היום, שס, אגודה ודגל, הם ביחד. הם הכל עושים ביחד, הכל ביחד. הנהגתו של מי? הרב שטיינמן. תראו מה זה אדם שאוהב שלום. איזה מעלה גדולה. איזה הצלחה גדולה. אדם שעושה שלום. הוא ויתר וויתר וויתר, למרות שהוא אמר לספרדים, עדיף שאתם תהיו בשיבות ספרדיות, כל אחד הכי טוב שיהיה ככה, אבל הוא ויתר. וכולם נכנסו אצלו, כולם זה המעלה הגדולה של שלום. זה שלום. אנחנו מברכים בברכה האחרונה, בתפילה. עושה שלום. ברוך אתה, מברך את עמו ישראל בשלום. אין שום ברכות, שום תפילות, שום זה בלי שלום. כמה אדם צריך לדעת לעשות שלום. בני ביתו, כולם. זה המנהיגי הדור שלנו. אתם יודעים, אומרים שהחזון איש, הוא ראה אותו דברך צעיר, הוא קם בפניו. חזון איש. איזה עוצמה. אני פעם זכיתי, הלכתי, הוא נתן שיעור פה באיזה מקום, לפני הרבה זמן, שנתיים, שלוש, נתן שיעור באיזה מקום, היה בן 100. יש אור אל חנן ברוממה. הוא מדבר, לא יודע אם הוא דיבר עברית, יידיש. אתה רואה אותו כמו מלאך. מלאך השם צבקות. איזה אור, איזה דיבורים. איזה דיבורים היה לו. חינוך, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו. תורה, חינוך. כל הזמן היה מדבר על חינוך. חינוך, להיות מחונכים, ואהבת הבריאות. הרב אלישיב, שהרב שח נפטר, אמר הרב אלישיב, הרב שטיינמן עכשיו צריך לקחת את הדור עליו. שאלו אותו למה, אמרו יש לו נקיות, נקיות. הכי נקי בעולם הוא היה. נקיות. יודעים מה זה נקיות? נקיות. הוא אמר עכשיו בהספדים, אז קראו את הצוואה שלו. הוא אמר בסוף, תראו מה זה. הוא אמר בסוף, בגלל שיש אנשים שטמאים עליי, כאילו שהם... כאילו חושדים בי, אני לא יודע איך תקרא לזה, לכן אני ממליץ לא לקרוא את הילד על השם שלי. אני לא אוסר, אבל אני ממליץ. תראו מה זה נקי. איזה נקיות. תראו מה זה, רב שטיינמן. אז אומר ככה, בואו נמשיך עוד טיפה. בן נשוי הסמוך על שולחן אביו, ויש לו חדר מיוחד בבית אביו שולן שם, אינו חייב להדליק נר, זה לספרדים, חנוכה בפני עצמו, וגם אין צריך להשתתף בפרוטות, כי הוא יוצא ידי חובה שמה שמדליק אביו. ואם הוא רצה להדליק בפני עצמו, לא יברך, כי הוא בחר לבטלה. לכן כל הבחורי ישיבות לא צריכים להדליק הספרדים, יכולים לסמוך על אבא, שאבא מדליק להם בבית. בן נשוי, המתארח אצל חמיב, בשבת חנוכה, מה יעשה? במוצא שבת מתכונן לחזור לביתו, מה יעשה? אין לו להדליק נר חנוכה, אלא כשיחזור לביתו. אמרנו, איפה שאתה יושן, שם אתה מדליק את הנר. כן, פה אומר על חיילים ספרדים, שרתים בצבא, יכולים לסמוך על הנר גם שהאבא שלהם מדליק בביתם, ואף אם נמצאים במקום שאין רואים נר חנוכה, יכולים להדליק בתוך... רגע, ואם נמצאים במקום שאין רואים נר חנוכה כלל, יכולים להדליק במחנה שלהם בברכה, אף על פי שמדליקים עליהם בביתם. והאשכנזים שמהדרים להדליק נר כל אחד ואחד, ויש להם מחנות חדרים לפני עצמם, מדליקים בברכה, ואם הם חונים על פני השדה, הדליקו בלי ברכה. כ... יופי. העיקר זה להדליק את הנשמה, כמו שאמרנו. זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. אספר לכם סיפור, היה לי איזה פעם שיעור בכותל, בא אליי איזה בחור אחד, בן 30, יושב בשיעור, אני מדבר, מחזק את האנשים שם וזה, אומר לי, הרב, בוא נספר לך סיפור שקרה לי. אתה לא בכבוד. אומר לי, אני הייתי
בשנת 2006 הייתי באיזו הרצאה של הרב דניאל זר. טוב, רציתי להתחזק וזה. קיצור, באותו יום היה רעידת אדמה ביפן. והרב דיבר על זה שקדוש ברוך הוא עושה רעידות אדמה וזה, דיבר על זה כל הערב. ואני אמרתי לעצמי, מה הייתי, מה אכפת לי, מה לי ולשם, מי יגיע לשם, מה זה מדבר אליי עכשיו הדיבורים האלה? מה זה מדבר אליי? טוב, הבן אדם נסע אחרי שנתיים, שלוש או ארבע, נסע לתאילנד טיול עם חבר. והם שם התחזקו קצת, בית חבד, פה, שם, נגמר הכסף. אמרו, יאללה, בוא נלך לעבוד, נמשיך טיול קצת. שם נגמר הכסף מהר, כי זה מקום תיירותי. אז הכסף נגמר מהר, אז יאללה, בוא נעבוד, איפה נעבוד? בוא נעבוד ביפן. הגיעו ליפן, ערב שבת, נשאר שלוש שעות כניסת שבת. איך שהם נוחתים, אומרים לה, זה שם, חבר'ה, איפה יש פה מקום עם יהודים, בית כנסת וזה, אמרו פה, יש איזה עיר, סבא איווי, כך מונית, תגיעו מהר, תכנסו שבת. טוב, והם הגיעו לשם, צ'יק צ'ק, נכנסים לעיר, מה זה יפה? חדשה, הכל חדש בעיר הזאת. הכל הכל, חשמל, בניינים, כבישים, כאילו נכנסו לאיזה חלום כזה. הם נכנסים לשם, שואלים איפה הבית כנסת, ראו איזה מישהו, אמר להם פה, מגיעים, רואים כמה זה, אומרים להם, חבר'ה, מה הולך פה? איזה עיר יפה הזאת? מה זה, הכל פה חדש, הכל פה זה? אמרו להם, תגידו, מה קרה לכם? אתם נורמלים? פה היה לפני שנתיים, שלוש, רעידת אדמה, כל העיר נחרבה, ובנו אותה מחדש. ורק הבית כנסת פה נשאר. אומר לי, אתה רואה הרב? אני אמרתי, מה לי ולשם, מה לי ולאו, מה לי ולשם, השם כבר גלגל אותי לשם, הראה לי מה זה, הראה לי מה זה יפן. אני זוכר שהייתי פעם בטיול, הייתי בתאילנד, אחרי זה לאוס. בלאוס יש שם איזה מקום, ון ויאן, יש שם איזה כפר כזה, היה עוד לפני שהתחזקתי, היה איזה כפר כזה, ובכפר יש שם נער אחד, נער כזה, נער בצבע חום, שוטף, קוצף, נער כזה, כמו הנילוס. ככה, בין גדה לגדה, והכל שם בצבע חום. בקיצור, תראו איזה תמונה. נער בצבע חום, סלעים, כמו ערים, סלעים בצבע שחור. שחור, אבל סלע, ענק. עוד סלע ענק פה, עוד סלע ענק שם, ענק, זה 100-200 מטר סלע, משהו עצום. והכל ירוק מסביב, ושמיים כחולים, אדום, ירוק, צהוב, כל הצבעי הקשת, והנער קוצף ושוצף. אני אומר לכם, הייתי שם יומיים, לא יכלתי לזוז מהמקום. אני יושב ככה, יומיים מסתכל. יומיים, אתה מרגיש גן עדן, אתה רואה את גן עדן. ככה הרגשתי. שמה ראיתי שיש בורא לעולם. שם ראיתי יופי כזה, שרק יש הרמונה מיוחדת שמישהו יכול לעשות את זה. זה הדלקת הנר. אדם שיודע שהחיים שלו זה רוחניות, אז הוא מדליק את הנר. כשאתה מדליק את הנר, זה חנוכה, זה הדודאים, זה ראובן, תדליק משהו קטן, פעמיים דוד יש פה. בואו עולם, נעשה אותך אש, לפיד. לא להסתרב כמובן, להסתרב מהקדושה, מהעוצמה. זהו, בעזרת השם, שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת הרב אהרון יהודה לב שטיינמן, שרציתי מאוד להגיע להלוויה, אבל כל השיעור אמרתי, יאללה, נעשה לפחות שפה גם ידברו עליו, זה גם לעילוי נשמתו, גם לעילוי נשמת רבי משה בן דבורה, בכבוד כבוד הרב, שיהיה חנוכה שמח לכל עם ישראל, ברכות לכולם.